והיום אנחנו בעוד סרטון חדש ומטורף של סטיל הביינרוט. היום אני מראה לכם כאילו עשיתי משהו מיוחד מאוד, מאוד מיוחד. אני רק אומר, זה עלה לי 300 שקל, כי יש לי משקפיים תקועות בתוך הראש, כי ניסיתי להוריד את זה, אני לא הצלחתי, אבל לא משנה. אני בעצם קניתי משהו ב300 שקל, באמת מטורף, הדבר שמביא הכי הרבה בבייס שלי. זה לא סטרוברי אלפנט, אבל זה קצת פחות טוב, בנדירות כמובן פחות טוב, אבל זה פסיכי. כמו שאתם יודעים, יש לנו את כל הג'ינג'ר סקול המטורפים האלה, את כל אלה, שאם אני אגיד לכם את האמת, הדבר האהוב עליי זה הדרקון גלקסי שלי. ומי שאומר, זה לא הגיוני שיש לך פה דרקון, אתם רואים יש פה אש. יש פה אש אבל קצת. אתם רואים איך הטיקטקסור זז בקטנה? כאילו זז בדילי כזה, ולא איך שהשם שלו זז, ובגלל שיש לי לגים. אוקיי. תסתכלו. יש לנו את הבורגורן פריורו. הזה. אגב, עשיתי עוד ריברט, שמתי את המיאול פה. קניתי את הדבר הזה ב300 שקל דבר. יש לנו את אלה, את הדרקון גלקסי. והדבר שמביא הכי הרבה בבייס שלנו, זה דרקון אינג יאנג, קניתי ב300 שקל. אני לא יודע אם היה שווה לי או לא, אבל זה הדרקון כל כך מגניב וכל כך מטורף שהוא מביא. מי שלא יודע, המטרה שלי זה להגיע לטופ, ואני מאוד קרוב. אני מגיע לזה בגדול. תסתכלו, 3.3 ביליון לשנייה. ותסתכלו, יש לי 2 דרקונים. עשיתי עוד ריברט. אני צריך עוד לעשות, כאילו. אני צריך ג'וב סור וצ'יקלטרה ובשביל שכאילו תביאו לי, נחמד מאוד. אז אחי, למה יש לי כל כך הרבה לגים? תסתכלו, יש לנו את הבורגורן פריורו, ודרך אגב, מי שרוצה סרטון טרייד, יש מישהו שבאמת השיג, זוכרים את החבר שלי? זוכרים? שעשיתי איתו טרייד על הדרקון גלקסי? הוא השיג פיל. אני לא אגיד לכם איזה פיל, אני לא אעשה לכם ספוילרים, אבל דמיינו שאני עומד לעשות עוד ריברט, יהיה 2 פילים ומיאול. אין סיכוי שעומד לצאת לי פיל. אין סיכוי שעומד לצאת לי פיל. אין סיכוי שעומד לצאת לי פיל. מה אני רואה? אין סיכוי. אחי. אחי. אני לא יכול לראות אם יוצא לי פיל. אחי. אם אתם לא יודעים, פיל זה אחד הנדירים. ובדיוק דיברתי על פיל, יש איבנטים של תות. ודרך אגב, אם לא יוצא לי פיל, אל תגידו מודד, כי יכול להיות האיבנט הזה סתם בלי שיצא פיל. זה רנדומלי. זה אפילו הוכחה. יש הוכחה לזה. אני לא יודע איפה, אבל בטוח זה נכון. ובטוח יש לזה הוכחה. חבר'ה, אין סיכוי שלא יוצא לי פיל. אין סיכוי, אני עצוב. בדיוק דיברתי על פיל, איבנטים של תות, אחי. איבנט של תות. תסתכלו. זה יפה זה. אתם רואים את התותים בשמיים? בחיים לא ראיתי את זה.
וואו, אחי, בחיים, היה לי פעם אחת רק בחיים, וכאילו פעמיים, פעם אחת יצא לי פילטות, את הפילטות הטיימונט הזה שעבר איתי תקופה מאוד גדולה, ובחיים, חוץ מהפעם הזאת, היה לי פעם אחת עוד שהיה את האיבנט של התות, אבל לא יצא לי סטרוברי אלפנט, וזו הפעם השלישית שיש לי את האיבנט הזה. והאיבנט הזה מאוד נדיר. חבר'ה, תכתבו אם אני פקסן, ואם אתם רוצים מתישהו פתיחת לקי בלוק, אני אעשה את זה. חבר'ה, הדרקון הזה, מה שאתם רואים פה, הדבר הכי טוב בבייס שלי. לא בנדירות, בכסף. אז אם אתם רוצים בגרלה על איזה דרקון מטורף, תירשמו לערוץ, אתם תצטרפו להגרלה, אני עושה אותם בבית. אז זה. מה אני רואה? ואני אביא לכם, ואתם תצטרפו להגרלה, ומי שיזכה, יזכה. אז יאללה, ביי.